הלו? אבא, זאת אני. אני נמצאת על רצפה, באיזה שירותים. אני חושבת שאני במועדון, לא זוכרת איזה. אתה יכול לבוא מהר, אבא? אני מפחדת. אבא. הורים, כשהילדים שותים אלכוהול, גם בילוי פשוט יכול להפוך לסיוט. לפני כל בילוי, חזרו והזכירו להם להימנע משתייה. הרשות הלאומית למלחמה בסמים ובאלכוהול והמשרד לביטחון הפנים.